רגע, שנייה. אז ערב טוב לכולנו. אנחנו בעצם לקחנו את המאמר אסטרטגיות של ההורים, ניהול קונפליקטים עם הילדים, אסטרטגיות ניהול קונפליקטים של ילדים עם חברים. מציגות ברטוקן, סימונה ולובה. סימונה? כן. אז שלושת הרעיונות המרכזיים הם זיהוי לא, הקונפליקט. תוכן המאמר. אבל את אמרת שאת אומרת תוך זה אני. טוב. מאמר עוסק באסטרטגיות בכן הורים משתמשים כדי לעזור לילדיכם לנהל קונפליקטים עם חבריהם. המחקר מתמקד בדרכים בהם ההורים מתערבים משמש דוגמה ומניחים את ילדיכם לפתור בעיות חברתיות. אוקיי, שלושת הרעיונות המרכזיים הם בעצם זיהוי הקונפליקט, אימון ביכולת הפתרון והיכרות עם אפשרות פתרונות שונות. זיהוי הקונפליקט, ההורים יכולים לעזור לילדים לזהות את הקונפליקט ולהבין את מקורו. אימון ביכולת הפתרון, זאת חשיבת חיובית ואימון במיומנויות פתרון יכולים לסייע לילדים לפתרון הקונפליקטים בצורה בונה. היכרות עם אפשרות פתרון שונה, עוזר לילדים להבין שישנם אפשרויות רבות פתרון לקונפליקטים ולבחור ביניהם במודעות. אוקיי. אז אירוע במסגרת חינוכית. האירוע היה ששני ילדים בחרו לשחק בבובה חדשה שהגיעה לגן, וכל אחד מהם רצו לשחק בבובה הזאת. בעצם הגננת זיהה שיש פה קונפליקט, ועזרה לילדים לזהות שיש פתרון לקונפליקט. אז היא אמרה שאו שילדים יכולים לשחק ביחד עם הבובה, או שבתורות כל אחד יכול לשחק עם הבובה בזמן שלו. אוקיי, ברטוקן? פעילות המסגרת החינוכית בגן נועד להחזיק את הכישרונים החברותם ותקשורתם של הילדים תוך עידוד לשיתוף פעולה ולכבוד הדדי. תחנת סיפורי חברים. הילדים התבקשו לספר סיפורים קצרים על חברים טובים שלהם, להביע מה הופך אותם לחברים טובים. המטרה הייתה לעודד שיחה על ערכים כמו שיתוף, אמפתיה ולעזור הדדית. תחנת אמינות משותפת. הילדים ציירו יחד ציור גדול אחד, כל ילד הוסיף פריט קטן ומשלו. המטרה הייתה לעודד שיתוף פעולה וליצירתם. תחנה משחק תפקידם. הילדים השתתפו במשחקי התפקידים שבהם שיחקו מצבים שונים של קונפליקטים ולמדו כיצד לפתור אותם בצורה חיובית בהנחיות הגננת. ברטוקן, את רוצה לספר? כן, אצלנו למשל יש בגן שלנו 3 פתרונות שהגננת עשתה. פתרון אחד זה מי שפותר בעיות, צבע ירוק. מי שלא פותר בעיות, חוטף משחק צבע אדום. ומי שבוכה בצד,
מי שבוכה בצד, כאילו לא פותר בעיה, צהוב, אז ככה הגננת בנתה להם בגן לילדים כל יום שהתקדמו עם המשחקים. זה מעודד אותם. אוקיי. אז היום התחילה שיחה עם הגננת, היא הסבירה לילדים על חשיבות החברות, הכבוד הדדי ושיתוף פעולה. כל ילד קיבל תפקיד בכל התחנה, יחד עם החברים האחרים. הגננת ליווה את הילדים בכל התחנה וכיוונה ושימשו כדוגמה להתנהגות חיובית. אז סימונה? ניתוח האירוע. תגובת המשתתפים. הילדים נהנו מאוד מהפעילויות השונות והמגוונות, מעוררות שיתוף פעולה. ההורים שקיבלו דיווח על האירוע שהיה בגן היו מאוד מרוצים מהיוזמה והביעו שביעות רצון מכך שילדיהם לומדים כישרונות חברתיים חשובים. תוצאה והשפעה. בין הילדים וביכולת שלהם לשיתוף פעולה ולהתמודדות עם קונפליקטים בצורה בונה. הוחלט להקים אירועים דומים באופן קבוע על מנת להמשיך לחזק את כישורים חברתיים שבגן. האירוע הסתיים בתחושת הצלחה וסיפוק רב מצד הילדים. הגננת וההורים בעקבות האירוע נצפתה עלייה בכמות האינטראקציות חיוביות הילדים. אוקיי. חשיבות הדוגמה האישית של הגננת. הגננת התחילה את האירוע בשיחה פתיחה שבה הסבירה את מטרות הערכים שמאחורי הפעילות. ילדים למדו ממנה על חשיבות החברות, הכבוד הדדי ושיתוף הפעולה, והשתתפו בפעילות באופן פעיל. מודל לחיקוי. הגננת שימשה כדוגמה חיובית, הדגישה התנהגות רצויה במהלך הפעילות. הכוונה שלה היא התנהגות חיובית שהציגה ועזרו לילדים להבין כיצד להתנהג באופן יעיל ומקצועי בפעילות חברתיות. ובסיכום, חשיבות דוגמה אישית של הגננת בגן הילדים היא מרכזית ופועלת, שמטרתן לחזק ולפתח את הכישורים החברתיים של הילדים. הדוגמה האישית מעודדת למידה פעילה ומעוררת דמיון ויצירתית, תוך שמירה על סביבה בטוחה ונעימה לכל הילדים במעברים. בזה אנחנו מסיימים את המצגת שלנו, ותודה רבה. תודה רבה, נעמי.